ניתן לראות פה הרחבות של הכבישים, כל הדרך ללייק באסיד, מוסיפים נתיבים. Roadwork all the way to Lake Placid. They are adding lanes. Here's the big next city, Sebring. See so many shopping here, like 5-10 minutes from Lake Placid. Look at this huge flag. Another Winn-Dixie, Family Dollar, Metro, Wells Fargo Bank, Ford dealer, Subway. Burger King, McDonald's, Subway. Gas stations, Walgreens, Village Inn, a lot of hotels. Because of the racing here, the racetracks, Publix, one of the largest supermarket chains, Bial's, CVS Pharmacy, Hotel, Budget Inn, Verizon. You have so many things here. Popeyes, which one? All Star, car sales, restaurants. Too dark to go now to the racing track. We created some other videos of the racing track. You can see here many hotels. Pizza Hut. So many people. These are the people that come to all of these places, see so many cars. These are your renters. These are the people that are gonna rent from you. More hotels, Residence Inn, another hotel. There's a lot of tourism coming over here. Dentist. There's a big lake you cannot see now because of the dark. It's a huge lake. Gas stations, more restaurants. Look at this beautiful place. This is a huge city right next to Lake Placid. See, hiring, a lot of job placements. Barbecue, more shopping, doctor offices, car sales, Kia. So many cars, this place is so busy. All of these people are renting from you. Dollar General. And it's all on a big lake. Busy
this area is so many cars. So if you are asking who is going to rent for me, all of these people. Another gas station, restaurant. So many car sales, Five Guys, burger, healthy food, Nissan, car sales, Buick, GMC, Toyota, you have everything here. See how busy this place is. Harbor Freight, more restaurant, quality food, IHOP, Sonic. Shirt, clothing, Dollar General, tires, Red Lobster. Look at it. So many restaurants. Keep on going. Chili's, KFC, Outback. It's crazy. More gas stations. So everyone that is asking how busy the area here is, so Sebring is the large city next to Lake Placid, like 5-10 minutes. We have so many shopping, like we're driving for like 20 minutes, shopping. Every kind of industry that you can think is right here. A lot of people like to live in the village, Lake Placid by the water, and drive 5-10 minutes to work in Sebring. And a lot of people are just working also locally in Lake Placid, in the industries over there. More hotels. M. Scott restaurant, AT&T, pharmacy. Look at it, it doesn't end. Furniture. It's dark, so you can see everything, but there's so much shopping here. Another shopping mall, Olive Garden. Woo! Olive Garden, Taco Bell, Michael's, Ross. Mattresses. Dental. Starbucks. So how do you know that people have money in the area if there's Starbucks compared to Dunkin' Donuts, which the coffee is cheaper? So Starbucks, the coffee is like $7. So if people can afford $7 coffee, so this is why Starbucks is opening a branch in that area, so you can know it's a good area. Let's continue. You have Lowe's, which is kind of like Home Depot. Dental. Wow, so much shopping, crazy. Batteries and bulbs. Another Burger King, another Wendy's. Jewelry. All of this around Lake Placid. Home Depot. Dunkin' Donuts, ABC, Fine Wine, another winery, Aaron's, Office Depot, Gary's Flooring, South States, Aldi supermarket, another supermarket, another McDonald's. Wow, this is crazy. Another shopping plaza, Hibachi. So many things, and it's so busy. See how many people are living here. Goodwill, Pet Supply, Subway, Diner, H&R Block, another Advanced Auto Parts. A Walmart, you also have a Walmart here. Mattress Firm. Crazy, it doesn't end.
so much shopping, crazy, liquors, another gas station, another Wells Fargo, another O'Reilly. Just understand, if all of these companies open a few branches here, it's just because of the size of the population. All of this around Lake Placid. Another gas station. What? Blue Lagoon? Denny's, we love Denny's restaurant. Another Holiday Inn Express for all of the tourists coming here. U-Haul Center for all of the people moving in here. Dollar General. Wow, it doesn't end. Another doctor, eye exam. Let's keep on going. Florida Cancer, God forbid, Center. Bone and Joint. So all of these are medical offices, ER. So guys, I think you got the point. There's so many industries and shopping around Lake Placid. And it's keep on going and going and going and going and going. Another urgent care, another shopping center, Subway. Another Wawa, carpets. Guys, I think you got the point. It's a huge city right next to Lake Placid. There's everything here, everything you can imagine, and not just one. Twice and three times we saw O'Reilly, we saw Starbucks, we saw McDonald's, we saw Burger King, all of them, Wendy's, so many times. So this is the area, this is Lake Placid. You have everything here. All right, see you guys. Tiki bar and grill. The autobus with the צהובים של התלמידים. פלורידה ידועה בשדות של תפוזים. The Sunshine State. אפשר לראות פה ממש קרוב ללק פלסיד שדות של תפוזים. יש פה חנות דולר טרי שמספקת המון המון מוצרים ממש במחירים מאוד זולים. דולר בורגר קינג, עוד תחנות דלק. גלעד, אנחנו עושים סיור בבית שלך. פה תראה, יש לך פה, כמובן כל הגרז, הכל חדש, אופן אייר כמובן. פה כל הגינה, הכל טפטפות, הכל חדש, כמו שאתה רואה, הכל הגיע לך פה מוכן. פה אנחנו משאירים לך את הלוקבוקס, הדייר, לפעמים לילדים, משאירים מפתח. וניכנס, פה יש לנו פורצלן טיילס, יש פה קצת הד, יכולים לראות פה את המעברר, לד, שלושה צבעים, כל פעם מתחלף צבע, ילדים אוהבים את זה, השלט נמצא פה. תשים לב להארדוור, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, אוקיי? של בלק מטל, הדלתות, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה. פה יש לך גרנית מאץ', אתה יכול לראות פה התאמה של הדוגמה עד למטה, מאוד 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 יפה. זה גם מעלה שכירות, גם מעלה value, וכמובן
כל החומרים שאנחנו בוחרים נועדו לתחלופה של דיירים. דבר ראשון, יש תחלופה הרבה יותר נמוכה ברגע שבית חדש, והתחרות גם הרבה יותר נמוכה מול שאר הבתים של ישנים. אבל בבתים של לינה ודיאר הורטון הרבה פעמים מוכרים, יש שטיח, כל פעם שמתחלף דייר צריך להחליף, צריך להחליף את הבעיה הזאת. הכל מדהים, מטבח, שתי צבעים, כמו שאתה יכול לראות. יש לך פה חשמל בתוך האיילנד, כל האיילנד, והרבה מאוד מקורות אחסון. יכול לראות פה מקומות אחסון נוספים. מעבר לאחריות קבלן של שנה, כל המוצרים חדשים. יש לך פה סמסונג, מאץ', הום דיפו, שנותנים אחריות לכל המוצרים. אתה לא כמו בישראל שלא מקבלים שום דבר. יש לך פה גם מדיח, גם את המיקרו, תנור עם זכוכית. פה הכל חדש. יש לך פה 1, 2, 3 שקעים. יכול לראות פה את כל המטל דרז שיוצא, הכל ברמה מאוד גבוהה. קיור גדול, ממש גודל של קיור כפול, מרוסטה. הכל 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 חדש. יכול לראות פה כל הצנרת, כמובן היתרון של בית חדש, כל החשמל חדש וכל הצנרת PPC, ככה שאין בעיות. גם ביטוחים, למה הביטוחים שלנו פה כל כך זולים? דבר ראשון, הכל בלוקים. כל המעטפת החיצונית מבלוקים, שיתרון כמובן של בלוקים, אין תרמיטים, שבכלל בפלורידה וארצות הברית בכלל של תרמיטים, יש בידוד של רעש, יש לך value יותר גבוה לבית, ובכלל יתרון מאוד מאוד חזק, כל הנושא של סופות מן הסתם, הוריקאים. ארונות, מגג עץ מלא, לא ה-white shaker הפשוטים, חשוב מאוד. ברגע שקונים באמת בית, לבדוק את כל הדברים, את כל הדברים שנראים קטנים, אבל ברגע שאתם קונים למעשה ארונות מנגר עץ מלא, יחזיק לכם הרבה יותר שנים, ולא יתפרק לכם כמו בהום דיפו אחרי שנתיים שלוש. מקרר עם ווטר דיספנסר, סמסונג, מקרר כפול, רוחב 36, לא המקררים הקטנים, צד של מקפיא, צד של מקרר, ועוד המון המון אחסון, כמו שאתה יכול לראות פה. יש לך פה את כל הלדים, גם חיסכון בחשמל, ובכלל בנייה בבלוקים גם חוסך הרבה מאוד באנרגיה, חוסך 30-40% באנרגיה. כל המזגנים, כמובן גלאי עשן, הכל לפי התקן, מאווררים, יכול לראות פה את הדבק מאוד יפה. בואו ניכנס פה לחדרים. אז פה יש למעשה שני חדרי ילדים, צד שני יש את המאסטר, חדר ראשון, שוב לב, כל פעם שלמעשה מחליפים משתנה הצבע, ילדים אוהבים את זה. יש פה קלוזט שהוא למעשה בילט אין, עם המדפים, סליידינג דורז, הכל חדש. ריצוף הזה, לא רק בסלון, ריצוף בכל הבית. יש פה את השקעים, 1, 2, 3, 4, ופה תקשורת, כבלים, מעצור לדלת, שלא ידפק פה הידית ולא יעשה חורים, ופעמים, ועוד שקע נוסף, ועוד שקע פה. לא חסכנו בשקעים, זה לא סטנדרט, כל כך הרבה שקעים. כמובן פה הפעלה של המאוורר ומזגן. בימים הפחות חמים שמים מאוורר, אפילו אם נוסעים קצת מהבית, משאירים מאוורר שרץ שהאוויר יזוז, ויש מזגנים, וגם גלאי עשן מכל חדר. רואים את החדר השני ואז נראה את האמבטיה. שוב, אותו דבר, מאצ'ינג. יש פה גם את השייד לאור, ישר לגינה. אותו דבר מבחינת שקעים, סליידינג דור, חדרים תואמים. ממש אותו דבר בפתח למזגן, מזגן מרכזי, מזגן קרייר חדש עם אחריות יצרן. ופה אתה יכול לראות את האמבטיה, כל ההארדוור, בלק, זה לא דברים סטנדרטיים. הרבה מאוד קבלנים, תשימו לב, מביאים לכם את הברזים של ה-$30, מטל, נראה כמו פלסטיק כזה.
ברזים כאלה ממטל זה מאות דולרים, מחזיקים הרבה יותר זמן. רואים הכל מאצ'ינג, מראה גדולה ויפה, מקום מתלה למגבות. שברור למעשה, אחרי שמתקלחים, פותחים את, למעשה את השואב את כל העדים החוצה. אתם יכולים לראות פה טייל, גובה עד לתקרה. רואו איזה טייל יפה. הכל מאצ'ינג, גם כן המטל, מתלה למגבות. זה למגבות קטנות, זה למגבות גדולות. פה שמים את השמפו. ויתרון מאוד גדול שיש אמבטיה ולא טוש. משפחה עם ילדים קטנים שרוצים לקלח אותם, אז יש יתרון באמת שיש אמבטיה, אז פעם להתפנק ולעשות באמת אמבטיה. יש פה אחסון גדול, שוב, כל הצנרת, הכל PVC, הכל חדש, גלאסי אובי. אוקיי, אז בואו נעבור עכשיו צד שני. בחדר מאסטר, זה למעשה הסלון שלנו. פה שמים ספה, שולחן אוכל, יש את האיילן, יש באמת הרבה מאוד שטח. ופה יש לנו את המאסטר, שהכל מאץ' כמובן, בלעי ישן, מעברל בשלושה צבעים, חלון החוצה, ושירותים מקלחת להורים, ממש פה בפנים, ווקינג קלוזט גדול. גם לו, גם לה. המון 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 אחסון. תראו כמה מקום. נעליים, בגדים, מתלה, אפשר לשים פה באמת חלום. ממש אחסון עצום. פה יש לנו סליידינג דורס. תבינו שרק המטריאל של סליידינג דור כזה זה 700-800 דולר. הכל מותקן לכם פה על מסילה איכותית. הכל מאצ'ט, אוקיי? רואים פה את כל המערכת, מקום למתלה, יש לכם פה את ה-Backsplash המעוצב היפה. דלתא, חברה האיכותית ביותר, תעשו גוגל, האיכותית ביותר לכל הנושא של מערכות ברזים, יש להם אחריות לכל החיים. רמה מאוד מאוד גבוהה, פה יש לכם את, כמובן את כל הידיות, הכל מאץ', שירותים, קיו עם שסטום. תראו איזה יופי. וחשמל GFCI, מגן נגד התחשמלות, שבמקרה ויש איזשהו קצר, זה פשוט קופץ, לוחצים פה. גם כן, עברור, שמים להתקלח, אורות, מקלים אגבות, גם פה, גם שם, גם פה, ומקלים נוספים. קיצור, בית ברמה מאוד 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 גבוהה. ופה יש לכם, כמובן, את היציאה החוצה. יש לכם פה את כל הפטיו. איזה בריזה. איזה שמיים בכלל. מזג אוויר מושלם. יש לכם פה את כל האזור שאפשר לבוא ולשים באמת שולחן ולשבת ככה בכיף. וכל זה בתים שאנחנו בנינו, יכולים לראות אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ממש כל השכונה, כל הרחוב, בתים שאנחנו בנינו, זה מגיע עם הכנת שטח, דשא, הכל, ויתרון של בית חדש, גג חדש עם אחריות יצרן. כמו שאמרנו, כל המעטפת, בלוקים, שעמידה באוריקנים, ובגלל זה הביטוחים אצלנו, מה שמשלמים שעה בים בחודש אחד, אצלנו משלמים שנה שלמה, כל הדברים האלה בסופו של דבר קובעים את התזרים שלכם. מיסים נמוכים, כי זה אזור שמתפתח, עוד חמש שנים לא תכירו פה את האזור. ביטוחים, מה שמשלמים אצלנו בחודש, 40-50 דולר בחודש, 500 דולר לשנה, בים תשלמו שעה מפה, תשלמו לכל חודש. כל הדברים האלה בסופו של דבר פוגעים לכם בבוטום ליין. המטרה שלנו לייצר הכנסה פסיבית ולצאת לפנסיה. גלעד, בחירה מצוינת. אנחנו נעשה לך סרטונים נוספים, בתים נוספים שלקחת, וגם של משקיעים נוספים שקנו מאיתנו בתים. אז יאללה חברים, נדלן ולעניין, אוהב אתכם, ליאור לוסטיג מפלורידה. גלעד, בוא נעשה סיום בגראז'.
ובגודל של גראז'. כל הרצפה פה הוכנה, רמה מאוד מאוד גבוהה. יש פה את הגראז' אופנר עם שלט, נפתח הדלת, שקעים, ארון חשמל של כל הבית, ושוס, וושר ודרייר, ששוב, זה לא סטנדרט לקבל דבר כזה. הדיירים שלכם ישלמו יותר, והרבה דיירים שואלים האם יש וושר דרייר, והם לא רוצים לבוא ולקנות את זה בעצמם. בעצם זה שיש לכם פה וושר ודרייר, מכונת כביסה, מייבש כביסה, וכמובן דוד המים, הכל חדש לכל הבית, כל הדברים האלה, והמזגן. כל הדברים האלה אומרים מינימום מיינטננס, שזה עוד אחת מהשורות. אז יש לנו ביטוחים מנצחים, מיסים נמוכים, כי גם מחיר הבית מאוד מאוד נמוך, אוקיי? בפלורידה המיסים נקבעים לפי מחיר הבית. מיינטננס אפסי, יש לנו שנה של עבודות קבלן, יש לנו את כל שאר הדברים חדשים. ניהול, חברת הניהול שלנו, למעשה נתנה לנו את האפשרות, בגלל שהם באים ומנהלים לנו את כל הבתים, אני צריך יש לכם פה את השלט לגראז' אופנר. אז למעשה, הניהול אצלנו, היתרון הגדול, ואין את זה בשום מקום בארצות הברית, בכל האזורים שאנחנו עבדנו בהם, שלא משלמים פלייסמנט. הרי ממה חברת ניהול מרוויחה? מהכנסת דייר או החלפת דייר? זה למעשה הדיסוננס, הניגוד אינטרסים עם חברות הניהול. הם רוצים שיתחלף דייר, כי התחלף דייר, קיבלו $2,000, נגיד שכירות, קיבלו את זה בפעם אחת, וזה למעשה כמו תשלום חודשי לכל השנה. אז אין את זה בחברת ניהול שלנו, למה? כי פשוט הבתים האלה מאוד קל להם לנהל אותם, זה בתים חדשים, אין הרבה בעיות, דיירים איכותיים שנשארים לאורך זמן. סטטיסטית, בבתים חדשים, דיירים, יש הרבה פחות תחלופה, אז זה עוד אלמנט של וייקנסי. הווייקנסי נמוך, כי ברגע שנכנס דייר עם משפחה, הם ימשכו פה הרבה מאוד שנים, אז יש לכם פה באמת את כל האלמנטים להשקעה מצוינת. אז אלה חברים, שמח שהתלוויתם אליי, ליאור לוסטיג, נדל"ן ולעניין. אוקיי, אנחנו פה נמצאים באובר. זה דגם גולד, יש פה דרייבווי שהוא הולך עד הסוף בצד של הבית. זה כדי שאנשים עם סירות, עם קרוונים, או סתם רוצים להחנות פה של שלושה רכבים, יש להם את האופציה. כל ה... אפרופו, שתי הבתים האלה שלך, אחד ושתיים, דגמי גולד. אוקיי, פה יש את שוב את הגינה שיש ממטרות כדי שישמרו על זה ככה כמו איסי וכמו שצריך, וזה ליאור שלנו כמובן כמו בבית הקודם, שלושה צבעים, כל אותו דבר גם בדגל גול וכך מהבררים. שינוי שפה את האיילנד, לעומת הדגם השני. אותם למעשה סט סמסונג עם אחריות יצרן. אותו ארונות, כמו שאתם רואים, עץ מלא שבאמת מחזיק לאורך זמן. רואים פה באמת את השיש, גנית. אותו הארדוור, לא חסכנו פה גם בדגם גולד, אתם יכולים לראות באמת באותו רמה. ובואו נסביר לכם קצת ככה מאחורי הקלעים של הבנייה. באמת הקבלן שלנו ככה יוכל להגיד לכם, השלבים של הבנייה, כל האיסוליישן למעשה שחוסך לכם, חוסך לדייר, עלויות חשמל מאוד מאוד גבוהות, כי למעשה יש בידוד בכל הטרסס, שזה למעשה כל השכבה של הגג. לגבי האיסוליישן, הדוגמה הטובה ביותר שאפשר לראות זה הטרמוסטט של המזגן. הטרמוסטט מכוון ל-78, אבל הטמפרטורה בבית זה 71. ובגלל האינסוליישן, שזה נקרא פורם אינסוליישן, זה בעצם יגרום לחיסכון גדול מאוד של חשמל כשהבית יתחיל לעבוד, גם בחימום וגם בקירור. זה אחד הרעיונות. מה שצריך לשים לב בעיקר בבתים האלה, שאומנם זה הבתים הדגם גולד שלנו, שזה סוג של קצת פחות מהפרימיום, אבל עדיין אנחנו משתמשים בהארדוור
שאין לאף קבלן, זה מתחיל בטייל, שזה פורצלן, טייל פורצלן, שזה פורצלן ספרדי, כמו שאתם רואים, זה נראה כמו שצריך, זה לא פרקט, זה לא כל הוויין האלה שכל הבילדרים... מאוד מאוד חזק, פורצלן, ליפול על זה, כוס, לא נשבור. בילדרים משתמשים. אחר כך המטבח זה קסטום קיצ'ן, זה לא שייקר ווייט שכולם משתמשים בו. מדובר על, על חומרים אחרים לגמרי מכל המטבחים הסיניים, שזה נקרא בילדר גרייד. אז אנחנו משתמשים לגמרי במשהו אחר. כל מה שקשור לכל, גם האפליינסז, האפליינסז איכותי מאוד, וזה נכלל הכל בתוך, בתוך המחיר הסופי, והמקלחות, שזה גם כמשהו שהוא ההיילנד שלנו, שזה טייל כמו שצריך, מקום לשמפו, כל ההארדוור דלטה, שזה אפילו בזה אנחנו לא... הכל לוקחים בחשבון, כל הפיקצ'רס של המגבות, כל המסביב, הכל גם בשחור שנותן לזה שיפוק של אווירה של משהו מודרני, והמקלחת של ההורים על אותו סגנון, על אותו רעיון. שוב, יש הבדלים משמעותיים מאוד במה שקבלן, מה שנקרא, נותן למה שאנחנו כסטנדרט שמים פה בבתים שלנו. בכל מקלים, במגבות, גם פה, גם פה, מרחות, הכל מאצ'ינג, הארונות, הכל באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה. וזה יופי, וכמובן כל הריצוף פה מאוד מאוד יפה, ודלטה, דלטה יש להם אחריות לכל החיים, באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה. וגם פה המעברים, שלושה צבעים, כל פעם שמושכים, משתנה למעשה הצבע. ריצוף פורצלן בכל הבית. וגם פה יוצאים החוצה בעצם. ויוצאים לזה, עדיין צריך לאסוף כמובן פה את הכל, אבל יש פה גם כן איזשהו סלאב, איזה פטיו קטן שאפשר לשים איזה פרגולה, והכל פתוח בחלק האחורי. המשמעות של זה שזה נראה הכל ירוק והכל עם עצים וכזה. יכולים לראות פה כל הרחוב הזה, זה בתים שלנו. 1, 2, 3, 4, ויש עוד שכבה של בתים. יכולים לראות הכל חדש, מפנים חדשים, וזה יתרון באמת, בלי באמת לפגוע בשום יזמים אחרים, שלא יודע, במישיגן, בדיטרויט. הרבה מאוד משקיעים מתחילים במיוחד. קונים איזה בית ב-80, ב-100 אלף דולר, באיזשהו חור נקרא לזה, ואז יש את כל הבעיות של הקירור. והחימום, במיוחד באזורים הקרים, וכל החשמל ישן, באינסטלציה ישנה, וכל מיני התעסקויות שמאוד רחוקים מהכנסה פסיבית. המטרה שלכם בסופו של דבר זה לא הנדלן, זה ליהנות מהתזרים ולחיות את החיים הטובים, נכון? אז בית חדש מקבלן נותן לכם את האחריות קבלן, וגם אחר כך אחריות יצרן. כל המזגנים האלה, קרייר, הכל יש אחריות יצרן, מינימום התעסקות, בגלל זה גם החברת ניהול מוכנה באמת לקחת תשלום מינימלי על הניהול, כי היא יודעת שיש לה מינימום התעסקות. בית חדש מקבלן, דיירים נשארים הרבה יותר זמן, ביטוחים מאוד נמוכים, הכל בלוקים, עמידות מטרמיטים, בישראל אתם לא מכירים את זה בבניינים, בפלורידה, בניו יורק, יש בעיות של טרמיטים שאוכלים את העץ, ברגע שהכל מבלוקים אין בעיה, וגם בידוד, חום, קור, הדייר שלכם יחסוך הרבה מאוד בחשמל, גם בגלל האיסוליישן, שהסברנו של הגג, שלמעשה יש בידוד של חום קור, אז ככה שהמזגן לא עובד יותר מדי. עכשיו פה טמפרטורה נהדרת, המזגן בכלל לא עובד, רק במקרה קיצון שפתאום נהיה מאוד מאוד חם, הטרמוסטט קיקט אין, מה שנקרא. ופה באמת מה שדיברנו עליו מקודם מבחינת שלבי הבנייה, ככה קצת רקע מאחורה. אז באמת את כל אלו, את כל השקעים, שמים למעשה לאחר שמסיימים למעשה את הצביעה. לפני זה הכל פתוח, חשמל, אינסטלציה למעשה בכל הבית. אחרי שהכל גמור סוגרים, שמים את, את השקעים. בואו באמת תוכל להרחיב לנו קצת יותר על,
על השלבים האלה? אז בגדול, אנחנו כקבלנים לוקחים את השטחים האלה, והצורה שזה נראה, זה מה שזה נראה. ככה נראה השטח התחלתי כשאנחנו קונים אותו. פה מתחיל תהליך היצירה, מה שנקרא, ושבסופו מגיעים לבית גמור ומוכן ללקוחות, לדיירים. אפשר לדבר הרבה על הנושא של הבנייה, הבית פה במצב גמור, אז קצת קשה ככה... ראיתם סרטונים שהעלינו, כן. שבאמת כל התשתיות עם הדרויד מלמעלה שמצלם, איך באמת בונים את המשטחים. אחר כך יש למעשה את כל המעטפת, יש את הטרסס, שמים את הגג, גג חדש, שגג יש לו גם אחריות להרבה מאוד שנים, זה באמת יתרון מאוד גדול. כל המעטפת, אחר כך באמת... שמים את כל הבנייה בפנים, למעשה נבנית, מכסים את הכל בשיטה, אוקיי? מעטפת החיצונית היא בטון, אוקיי? שזה ברוב ארצות הברית לא בונים מבטון, כמו שאתם בטח יודעים, בונים מעץ, אנחנו בונים מבטון בשביל למעשה כל היתרונות שאמרנו, ובמיוחד הביטוחים, בשביל לחסוך לכם בביטוחים. אחרי שכל האינסטלציה וכל החשמל, למעשה אתם רואים פה את כל השקעים, כל הדברים האלה מוכנים, סוגרים את השיטרה, צובעים, אתם רואים איזה יופי, למעשה הצביעה פה גם מאוד מיוחדת, ואז למעשה שמים את כל השקעים, ועושים למעשה את הפינישים, יש לנו את כל הבייסבורד, גם הבייסבורד, זה 5.25, זה לא כמו כל הבילדרים ששמים משהו מאוד מינימליסטי, מאוד קטן. גם בזה... זה חלק מההשקעה שלנו, ואני חושב שהבית מעיד על עצמו. זה הוושר והדרייר, זה המקום של הוושר והדרייר. הווקאפ. בדגם גולד, הוושר דרייר נמצא פה צמוד למטבח, בדגם פרימיום, נמצא בגראז' כמו שראיתם. גם החשמל, ארון החשמל נמצא במסדרון, בדגם גולד, בדגם פרימיום נמצא בתוך הגראז'. אז פה למעשה יש לנו הווקאפס לוושר. ופה טוב. יש את המזגן בעצם, ואת הווטר היטר, הם יושבים בארון הזה. כן. נגישות, הנגישות היא מקסימלית לטיפול במידת הצורך. כן. בכלל, בלייק פלסטין, 76% מבעלי הבתים הם לא סוחרים, הם בעלי בתים. וכמו תחשבו רעננה, שרוב האנשים הם בעלי בתים. אחוז הבתים להשכרה פה הוא מאוד נמוך מההתחלה, בגלל זה אין הרבה תחרות. מי שצפה במצגת, ביום של המצגת ראינו בכל היישוב של לייק פלסטין היו רק 21 בתים להשכרה, שרובם ישנים, מה זה ישנים? שנות ה-70, שנות ה-80, היו רק 4 מ-5 שנים האחרונות, וזו התחרות שלנו. אז ברגע ששמים בית על המרקט, מה שנקרא להשכרה, והוא נראה ככה, וראיתם את התמונות, אתם רואים איך באמת נראה בית כל כך יפה, גם הדגם הזה וגם כמובן הפרימיום. כל המכשירי חשמל, סטיינלס סטיל, נירוסטה, אפשר לקחות יותר שכירות מבחינת תחרות. מבחינת השכירות חשוב להדגיש שזה מאוד תלוי גם בעונה. בארצות הברית וגם בישראל אנשים עוברים ככה לפני מעבר בית ספר, יוני עד ספטמבר, ואז אפשר באמת לבקש קצת יותר. בחודשים אחרים מומלץ לבקש קצת פחות, בשביל פשוט לחסוך את אותם חודשים מתים, להכניס דיירים ככה יותר מהר. אני בכלל אוהב לבוא ולתת דווקא לדיירים קצת ברייק, כי לא לתת להם סיבה לבוא ולעבור למקום אחר ולהישאר באמת בבית לאורך זמן, ואז זה חוסך לכם את התחלופת דייר, מתחלף דייר. ברוב המקרים צריך לשלם לסוכן, אצלנו כמו שאמרנו, החברת ניהול שלנו לא צריך לשלם להחלפה, אבל עדיין עדיף לבוא ולהכניס דייר כמה שיותר מהר. וכל הדברים, כל הפיצ'רים האלה, מה שאתם רואים פורצלן, כל הדברים האלה, מעבר ליופי ומעבר לעליית הוואליו של הערך של הבית שלכם מול בתים אחרים, דיירים פשוט אוהבים. איזה דייר לא רוצה לגור בבית חדש? אני יכול להגיד לכם, הבית שלי בניו יורק ששיפצתי אותו לגמרי לפני 7 שנים, לא נראה באיכות כזאת, מבחינת השיש, מבחינת הכל חדש, זה פשוט כיף. בית חדש זה כיף, ודיירים רוצים להישאר לאורך זמן. אז חברים, זה דגם הגול,
סיגל, תתחדשי על הבית הזה ועל הבית השני, נמשיך לעדכן אתכם מהשם. אהלן רוני, אנחנו עושים לך פה סיור בבית החדש שלך, תתחדש, דגם גולד, פה מלאים פלאסי. דבר ראשון, כמו שאתה רואה, קנו פה לוקבוקס שגם אחר כך תוכל, הדיירים שלך יוכלו להשתמש בו. יכול לראות פה באמת הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, כל ההארדוור פה, בילדרים לא משתמשים ברמה כזאת של הארדוור, של ידיות ומנעולים. פה הריצוף, דגם נוסף שלנו, כמו שאתם רואים, לבן, פורצלן לבן. תבינו שפורצלן זה חומר מאוד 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 חזק. משתמשים בו לרוב באזורים הרטובים, במדבר, באמבטיות, פה ממש, כל הבית יש לכם את המשטח הזה, הרבה יותר יקר כמובן משטיחים או מוויינל שזה פלסטיק, פורצלן, חומר סופר חזק, יחזיק לכם גם 30 שנה, אם נופל לילד צלחת, לא יודע, לדייר, כוס, סכין, לא קורה שום דבר, שזה יתרון מאוד גדול, מבחינת התחזוקה שלכם. אתם יכולים לראות פה את הצבע של המטבח הזה, שוב, אותו איכות, ארונות מן הגב ברמה מאוד מאוד גבוהה, שיחזיקו לכם הרבה מאוד שנים. כל הדברים האלה בסופו של דבר חוסכים לכם כסף. שוב, מקרר כפול, סמסונג עם אחריות, נקנה בהום דיפו, צד של הקפאה וצד של חיבור, הכל מאץ', אתם יכולים לראות פה את הצבע. ברגע שעושים מיקס בין כמה חברות, הסטיינלס סטיל, אחד הוא ככה, אחד הוא ככה, פה הכל יפה, הכל אותו דבר, אותו סוג של נימוסטה. דרך אגב, התנורים הזולים יותר, יש להם פה למעלה כמו רשת ברזל כזאת, פה הכל זכוכית, יפה, אתם יכולים לראות איזה רמה גבוהה. יש לכם פה 1, 2, 3, 4, 5 שקלים כפולים רק במדבר, טורף. ברזים עם ברז משלף, מאוד נוח לבוא ולנקות. יש לכם פה ממש קיור בגודל כפול מרוסטה, זה לא קיור סטנדרטי. וגישה לכל הצנרת, במידה ויש איזה שהן תקלות, עניינים, כמובן כל הצנרת חדשה, PVC, מאוד מאוד קל לגשת, מוציאים את הסיפון, מנקים, מחזירים, ממש אין בעיה. יכולים לראות פה מדיח, הכל חדש, מהניילונים, מיקרו חדש מהניילונים, תנור, אולי אפילו אפשר לפתוח אותו, הכל חדש. פה יש לכם כמובן את ההוקה לוושר ודרייר, מחברים אותם פה בצנרת, בחשמל. ופה יש לכם את דוד המים, הכל חדש ומזגן, הכל בגישה מאוד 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 נוחה. יש לכם פה את הבייסבורדס שהם לא סטנדרטים, הגבוהים, בילדרים לא מביאים בייסבורדס כאלה, חיבור לכבלים, חשמל, חשמל, חלון גדול, יכולים לראות פה, חלון גדול, כל הסוויצ'ים לאורות, יכולים לראות פה כל האורות של הבית. וגם שלט למאוורר, שגם שלושה צבעים של אורות שאפשר לבוא ולהחליף. אז בואו באמת נראה את החדרים. יש לנו פה שתי חדרי ילדים, ניכנס לחדר הראשון. רוב הבילדרים, ברגע שאתה מגיע לאזור של החדרים, פתאום שמים לך שטיח הרבה יותר זול. פה כל הבית פורצלן לבן, מאוד מאוד יפה, חלון גדול החוצה לשמש, הרבה שעות מהיום, לא צריך בכלל להדליק אור. ויש לכם פה למעשה שתי אפשרויות, יש גם מזגן שרוב הזמן לא צריך להדליק אותו, למה? כי יש גם איסוליישן מאוד מאוד טוב, גם מבחינת הבידוד בטרסס למעשה, וגם מבחינת שכל הבית הוא מבלוקים. הרבה משעות היום אתה פותח חלון, שם מאוורר וזה מספיק. הדייר שלכם מאוד יודע לכם, יחסוך הרבה מאוד חשמל. אם הדייר מבסוט, נשאר יותר זמן, יש לנו פה ארון מאוד מאוד גדול. עכשיו בדיוק בבית השני שלנו, יש שם את הפועלים שעובדים ומתקילים את כל הנושא של המדפים. אוקיי, כחלק מהיתרונות של הבתים שלנו על פני קבלנים אחרים,
זה האינסוליישן, נקרא פום אינסוליישן, שזה על כל התקרה, וזה בעצם יחסוך לדייר העתידי, לבעל הבית העתידי, לא מעט חשמל. הבידוד, כשהבידוד הוא טוב, אז זה גם נראה ככה בתשלומי חשמל. תורון מאוד מאוד גדול. שוב, רק רוני מסיים לי שלך את הסרטון. דלטה, ברזים, שעולים הרבה הרבה, תכנסו להום דיפו, תראו את ההבדל בין ברזים פשוטים לברזים של דלטה. יש להם אחריות לכל, לכל החיים לכם שאני זוכר. יש לכם פה מצלל מגבות לפנים. תראו איזה ברז יפה. מראה, הכל מאצ'ינג, בלק מטל, פה כמובן בנייר טואלט, אמבטיה, שכמו שאמרנו מקודם, אמבטיה היא יתרון מאוד גדול למשפחות, משפחות עם ילדים קטנים מחפשים אמבטיה, ילדים משחקים באמבטיה, וגם גדולים, כמובן כל המאוהבים אמבטיה, פה אפשר לשים שמפו, מאוד מאוד נוח, הכל בילט אין, אתם יכולים לראות פה, למעשה יש פה את ה... טייל. את הטייל שעולה עד התקרה, ופה למעשה מגבות. פה מאוד חשוב, המיוחד במחוזר. פה חדר נוסף, מאצ'ינג לחדר השני, שתי ילדים, לא רבים, יש חדר יותר גדול, חדר יותר קטן, בול אותו דבר, קופי פייס בין אחד לשני. ונעבור לצד באמת להורים, כל המדבר כיסינו. יש לנו גם את תאורת לד שמשתנה כל פעם, צבע אחר, מאוד נחמד. חלון גדול, חשמל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש חשמל. מגן לדלת שהברזל הזה לא יעשה לכם פה חור, רואים את זה הרבה פעמים בבתים. שבע חשמל, יש פה את המגן וכבלים. בייסבורד, אותו דבר, גבוה עם כל הבית, ושורפי מאסטר, ארון ווקין, גדול מאוד. פה כמובן מתקינים את המדפים לכל האורך, ראיתם את זה בבתים האחרים, אותו בייסבורד, אותו טייל בכל הבית. גישה מאוד מאוד נוחה, גם אחסון, גם לכל, אם נהיה איזושהי סתימה, יש לכם פה שסתום. מאוד מאוד נוח, לבוא באמת לסתום את המים, מקלה למגבות, הסליידינג דור ברמה מאוד מאוד גבוהה. תבינו שדברים כאלה זה לא סטנדרט, הרבה מאוד קבלנים אחרים ישימו לכם מוט כזה של וילון מפלסטיק. תסתכלו על הדברים הקטנים, הדברים הקטנים זה דברים שגם עולים הרבה כסף וגם הדייר שלכם יעריך. סליידינג דור מזכוכית, תיכנסו להום דיפו, תראו כמה זה עובד, 700-800 דולר. אז סיימנו עם החלק הזה, נכון כמובן את הבקיאר. כמובן, הבית הזה ממש יסתיים עכשיו, צריך לעשות פה קצת ניקיונות. יש לכם פה חצר מאוד גדולה, אתם רואים פה כל זה דשא שאנחנו למעשה התקנו. מזגן גודמן. תבדקו על החברה הזאת, זה לא, זה אחד מהחברות הגדולות ביותר למזגנים. יש לכם אחריות להרבה מאוד שנים למזגן הזה. גג כמובן חדש, חלום מבחינת משקיע, נדלן. מה אתם רוצים בסופו של דבר? ביטוחים זולים, מיסים זולים, ניהול איכותי וזול, שבאמת גובים ממכם פחות. מי שבאמת פוחד מפלורידה וישר כתבו אוריקנים, אוריקנים, אנחנו נמצאים רחוק מהחופים, שזה יתרון. ובתים חדשים, חברת סיטיזן נתנה לנו עכשיו לבתים אחרים $560 לשנה, מה שבמקומות אחרים יש לחודש. וייקנסי נמוך באופן כללי, כי ברגע שנכנס דייר לבית חדש הוא נשאר הרבה יותר זמן. אז יש לכם פה למעשה את כל האלמנטים, וכמובן פלורידה, number one state, גם מבחינת landlord friendly, גם מבחינת הגירה, 3,000 איש ביום שעוברים לפלורידה. כל הדברים האלה למעשה משלימים לכם להשקעה איכותית. רוני, תתחדש, ליאור לוסטיג, נדלן ולעניין. חברים, אנחנו פה בלייק פלאסיד, תוכלו לראות כל הרחוב פה, זה בתים שלנו. יכולים לראות פה דגם גולד, מספר 1, דגם גולד, מספר 2.
שלוש. פה יש את העובדים שלנו, עובדים כל היום. כרגע עושים פינישים, רואים פה כל הרחוב, רחוב שלנו. הרי חברים, נמצא פה בלייק פלאסיד, יש לנו פה רחוב שבנינו פה למעשה את כל הרחוב. יש לנו פה דגם גולד ראשון, דגם גולד שני, דגם גולד שלישי, ופה האחרון. החבר'ה שלנו עכשיו בפנים עושים פינישים, ויכול להגיד לכם באמת תמיד יש הפינישים האחרונים, בדיקות אחרונות של הנכס שאנחנו עושים, באים אינספקשן. אנחנו עד כדי כך מקפידים שסגרנו בית שהיה שם בלטה בצבע קצת שונה, לקחנו עכשיו פה את העובד, עובד פה בטנדר האדום הזה, וכמובן באנו אמרנו לו אין מצב, זה ממש שינוי צבע מינימלי בפורצלן, לבן ואוף ווייט, אנחנו לא משחקים בדברים האלה, וקראנו לעובד שיבוא ויחליף את הבלטה, לראות איך זה נראה בפנים. אז תחשבו שבלטה אחת פה מהכל, צבע קצת שונה, באנו והחלפנו את הבלטה שבאמת יהיה פרפקט. רואים, הכל חדש, הכל באמת מבלוקים, נראות פה כל בלוקים שלמעשה בידוד הרבה יותר טוב מבחינת חשמל, מבחינת אנרגיה, חימום, קירור. אני רואה את המוני חשמל, אין לכם טרמיטים, כל הגינה פה, הכל עשינו בשביל הדייר. זה דייר של משקיע, זה בית של משקיע שלנו, רוני. בדיוק עשינו לו עכשיו סרטון, כבר נעלנו. כמובן, דשא מסביב. הכל חדש, גגות חדשים. יאללה חברים, שיהיה בהצלחה. ליאור לוסטיג, נדל"ן ולעניין. יאללה חברים, אני נמצא פה בחצר האחורית של השכונה פה שבנינו. יכולים לראות פה כל הבתים פה ושלנו. פה בדיוק מנקים, מסגני גודמן חדשים. כל הקופסאות האלה זה של האפליינסס, המכשירי חשמל. סמסונג. לראות, הכל חדש. מייקרווייב אובן, זה של המיקרוגל. זה שאריות פה מהתקנה של המטבח. מסקני גודמן, אחריות להרבה מאוד שנים. הכל חדש, גגות חדשים. יכולים לראות פה כל השכונה הזאת, זה שכונה שלנו. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, הכל. כל המכשירי חשמל, כל הקופסאות פה בחוץ. זה של התנור, ריינג', כל סמסונג, רמה מאוד מאוד גבוהה. בכלל כל ההארדוור, הדתיות, פה יש לכם שקע נוסף וחשמל למנגל בחוץ. כל הדשא פה למעשה, הבאנו הכל דשא, אתם רואים פה את הריבועים, עם הזמן הכל יתחבר ויהיה דשא שלם מחובר. לראות כל השכונה. חברים, בהצלחה, ליאור לוסטיג, נדל"ן ולעניין. חברים, עוד שכונה שבנינו, זה שכונה של דגמי פרימיום. יש לנו פה בית ראשון שנסגר כבר למשקיע. כל השכונה הזאת כבר מכורה. אתם יכולים לראות פה הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, מערכות השקיה. זה דרך אגב עם סנסור, בלילה נדלק אוטומטית, גראג' אופנר אוטומטי. יש לכם פה דרייבווי מאוד מאוד ארוך שאפשר לשים גם סירה. הבית הזה הראינו לכם אותו מקודם, יש לכם פה גם שקע חיצוני,
גם לגריל וכולי, וגם מאחורה. יכולים לראות כל הבתים פה מאחורה, עוד שכבה גם שלנו. פה כבר כל הדיירים האלה, כבר, כל הבתים האלה כבר מוזכרים. יש פה דיירים. כל המזגנים בחוץ, רואים את המשטחים. כל הבתים האלה שלנו. עוד בית, זה דגם פרימיום, גם כן מאחורה. כל השכונה הזאת, שכונה שאנחנו בנינו, יכולים לראות פה את כל הסטאקו על הבטון, רמה מאוד מאוד גבוהה. עוד בית, דגם פרימיום שלנו, הכל כבר מוזכר. עוד בית, 130 שלנו. עוד בית, כבר מוזכר. טוב, כל השכונה הזאת, שכונה שאנחנו כבר סיימנו. בכלל, מי שלא מכיר, כל האזור פה נקרא פלאסיד לייקס, שכונה בתוך לייק פלאסיד. אנחנו הבילדרים היחידים שפונים ברמה הזאת. חשוב מאוד שתבדקו את הרמה של הבנייה מבחינת ההארדוור, כל הדברים האלה זה הרבה מאוד כסף, הברזים, איזה מכשירי חשמל אתם מקבלים, איזה ארונות, שזה לא הווייט שייקר הפשוטים של הום דיפו, איזה מזגנים אתם מקבלים, שלא יחסכו עליכם. יש קבלנים שכבר נהיו גדולים מדי, אוקיי? ואז הם למעשה בונים במסות, אבל מגיעים למצב שהחומרי גלם שלהם ברמה הכי הכי נחותה. מביאים לכם באמת בתים כמו שאחד של ה... אחד מהמשקיעים שקנה מאחד מהבילדרים הישראלים שעובדים פה באזור. עליתי איתו לשיחה בכלל על מימון. הוא הראה לי תמונות של הבית שמכרו לו. הוא קרא בעצמו, הוא בעצמו אמר שזה, הוא קרא לזה עזה, אפרופו מלחמה בעזה, פשוט שיש מאוד מאוד דק, הכי פשוט שיש, שיש כזה שנראה מין תערובת כזאת של כמה צבעים, אין לו את המאצ'ינג גרנייט כמו שראיתם אצלנו בדגם פרימיום, באמת ברמה מאוד גבוהה, ארונות ברמה מאוד מאוד נמוכה. הטייל, אצלנו הכל פורצלן, הרצפה. פורצלן, מי שלא מכיר, חומר הכי חזק שיכול להיות. אוקיי. זה טיילים מאוד מאוד חזקים, בדרך כלל שמים את זה רק במטבח, איפה שיכול ליפול צלחת וכו'. אצלנו זה כל הבית. למעשה יש לכם את הטייל. ובכלל, לייק פלאסיד, מי שלא מכיר, בירת היין של פלורידה, מרוצי מכוניות, גולף. יש לכם פה באמת הכל. ראיתם ווין דיקסי, אחד מהסופרים, הרשתות הכי גדולות. יש את הפאבליקס, יש גולף, יש באמת כל דבר שאתם יכולים לדמיין. אז זה עוד אחד מהשכונות שבנינו פה. כבר מעל 50 בתים. זה כאמור שכונה של דגמי פרימיום. ולחברים, הצלחה, ליאור לוסטינג, נדלן ולעניין. רואה פה דיירים, כולם לבנים. יכולים לראות פה. שמנים וקושים. לראות פה שכונות ממש בהמשך הרחוב שלנו. הבנייה שלנו בהמשך הרחוב הזה, יכולים לראות פה כמה דיירים, תראו את המכוניות, אין סוף מכוניות, מכוניות ברמה גבוהה. פה עושים שיפוץ, דיירים לבנים, כמו שאתם רואים. הנה ילדה על סקוטר, עם אמא שלה. ופה כל השכונה שלנו, ופה בהמשך. יכולים לראות את הרמה של הבתים שלנו,
שהיא כל כך הרבה יותר גבוהה מהבתים פה באזור. בגלל זה כמובן כל השכונה הזאת כבר מוזכרת. כל השטחים הריקים פה שאתם רואים, החברות הגדולות נכנסות. גם לנה, גם דיאר הורטון, והם לא בונים להשכרה, הם בונים בתים למגורים. יכולים לראות פה עוד דגם פרימיום, דגם פרימיום, עוד אחד. ולעומת זאת הבתים המקומיים באמת הרבה יותר פשוטים, ישנים יותר, אז אין באמת תחרות. אתם יכולים לראות פה בית יותר קטן. זה שלנו דרך אגב, כבר יש פה דיירים. דגם פרימיום. ותראו מה זה בית ישן שיש בעיות בגג, לעומת באמת הבתים החדשים, חלונות וכולי. אין השוואה בכלל. אנחנו הולכים עכשיו לראות כמה בתים בבנייה של המשקיעים שלנו, אריאל ואילה. נעדכן ממש עוד מעט. החברים, אחד מהמפעלים פה בלייק פלאסיד. ו-Warehouses, storage של סירות. אנחנו נראות פה אנשים מחסנים את הסירות שלהם, כל ה-Warehouses האלה. כל אלה שבאמת יש להם בתים בלי גראז', אז יש להם פה פתרון של אחסון. פשוט סוחרים גראז' מתוך וורהאוז. יש פה גם חוות חקלאיות. ואנחנו מגיעים פה לגולף. הרבה מאוד מהסנואובירדס מגיעים לפה בחודשים דצמבר, ינואר, סוחרים איתם את הבתים בשביל ליהנות פה מהגולף, גולף וילאז. פלסיד לייק קאנטרי קלאב. יכולים לראות פה בריכה. הנה הקאנטרי קלאב. מסעדה, קאסה טקיה, טקילה. והגולף שופ. רואים פה את כל הקארטינג של הגולף. חברים, אני נמצא במגרש הגולף, ממש כאן, בלייק פלאסיד, בקאנטרי קלאב. תראו את כל הגולף קארט החמורים האלה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, פה איזה 50 גולף קארטים. גם פה, תראו איזה מזג אוויר, דגל אמריקה. אז אתם יכולים לראות פה את הסוחרים שלכם משחקים גולף. יש פה אגמים, כל המקלשים פה. זה האנטרטיימנט של הסוחרים שלכם, גם המגרשי גולף, גם מרוצי מכוניות, גם בירת היין. יש פה ויינריז יפים. בואו נראה פה את המסעדה. זה מה שמושך כל כך הרבה סנואובירד, תיירים וגם את המקומיים. יאללה חברים, בהצלחה. ליאור לוסטיג, נדל"ן ולעניין. נכנסים פה למסעדה במרכז הגולף, בלייק פלאסיד. מסעדה מקסיקנית, פה במסעדה. פוצץ פה באנשים, אין מקום לשבת.
פשוט מדהים וכיף, כל החבר'ה פה של רק פלאסים באים, יושבים להם במסעדה, משחקים גולף, זה הסוחרים שלכם. דרך אגב, רוב הסוחרים פה באמת לבנים בספרדים, ומראות זה הצד הספרדי, שדרך אגב, זה הסוחרים הכי טובים שלנו באמת, באמת בלי להיות גזען או משהו כזה. מצד אחד לבנים יש לנו שכונה, מצד אחד באמת יש לנו שם סוחרים לבנים אחד אחרי השני, כמו שראיתם לפני זה ילדה עם ילדה בלונדינית על, על סקוטר כזה, וצד שני ספרדים, הם באמת משלמים הכי טוב. הספרדים פוחדים הרבה פעמים, תראו אנחנו פה על, על האגם, פוחדים על הניירת שלהם, על האימיגריישן, לא משחקים איתך, תמיד משלמים. והלבנים גם כן, תמיד אף פעם אין איתם בעיות. לראות פה שכל הגולף מלא במכוניות. נמשיך בסיור שלנו, יש פה גם את בירת היין ובירת הפרחים, נלך לראות את זה. תראו איזה שדרה יפה של עצים פה בלייק פלאסיד, אחת מהשכונות המבוססות פה, כבר עם עצים. נסע פה לשכונה, איילנד פארקווי, פלאסיד לייקס. איזה אוטו יש לו פה. תראו מה זה להיות במזג אוויר טרופי, זה מה שיש לכם בחצר. תראו איזה יופי. איך איזה וילות יש פה. תראו את הבית הזה עם האופנועי ים שלו. ים פה בחוץ. In half a mile, turn right onto Challenger Street Northwest. בסימון. הנה עוד בית מושכר כבר. עוד אחד מושכר. עוד אחד מושכר. אחד בשלושה, אתם יכולים לראות פה כבר. עשו דקוריישן בחוץ. יש פה משחקים של ילדים, בבית שלנו שכבר מוזכר. וזה בתים שעכשיו אנחנו מסיימים למשקיעים שלנו. נעשה סיור. הנה, זה בית בבנייה. רואים, פה זה כבר בית מוזכר, שלנו גם. זה בתים שלנו שאנחנו בונים כרגע לאריאל ואילה. אריאל ואילה, זה הבתים שלכם. זה בתים שהם כבר מושכרים. גם פה, כל השכונה הזאת, שכונה שאנחנו עשינו. עוד שכונה שלנו. אנחנו חברים, אני אעשה אתכם עכשיו סיור בעוד שכונה שלנו שהיא כבר מושכרת. יכולים לראות פה דגם גולד, אחת. 2, 3, 4, כבר מוזכר, אתם רואים פה את הצעצועים בחצר. ופה אנחנו, יש לנו בית לבנייה של משקיעים שלנו, אריאל ואילה. יתרון מאוד מאוד גדול שחשוב שתבדקו, שאין את זה באמת להרבה קבלנים, זה כל הנושא של הווטר מהעירייה. יש הרבה מאוד בתים שמגיעים מווטר של וייל, מבאר, והמים מגעילים עם כל מיני חומרים כימיים, פשוט נוראי, אוקיי? אז אצלנו באמת זה מים מהעירייה. ופה למעשה יש לכם את הדוקיומנט, דוקיומנט בוקס, שכוללת את כל ההיתרים של הבנייה. יכולים לראות פה את כל ההיתרים של הבנייה למעשה. של הבית,
פה אתם רואים, סיימנו סטאקו. סטאקו זה למעשה החומר שעוטף את הבית על הבלוקים. פה למעשה יהיה הגראז'. פה הולך להיות הוושר דרייר. אתם רואים פה כבר את ההוקאפ. וושר דרייר. פה יש לנו כבר את החשמל לגראג' אופנר. לוח חשמל שכבר מוכן פה. מזגן. ציבור מזגן. בואו נתנס. רואים את כל יציקת הבטון של הבית. יציקת הבטון של הבית. פה הולך להיות המאסטר. מאסטר באס. זה המאסטר קלוזט. למעשה. אוקיי. חשמל, שקעים. בואו נראות פה כבר. פה זה הולך להיות כל האמבטיה. זה הולך לשירותים. חלונות. אוקיי. אנחנו נראות פה למעשה את השפריץ הזה שאחר כך צובעים עליו. ואז הוא למעשה נותן את את החספוס. אוקיי. חשמל, הכל פה הולך להיות המטבח. כמו שראיתם. ארונות. ארונות. בדגם פרימיום, פה נכנס איילנד. מאווררים, מזגן, חלונות. פה כל החשמל שראיתם, לפי הדגם, חשמל. למעשה לפני שסוגרים את השיט רק מבחוץ זה בלוקים. בפנים זה גבס. פותחים, עושים את כל הצנרת וכל החשמל. ואז למעשה סוגרים. ופה שתי חדרים. רואים פה את החומר? הכל עץ ושיטרק. וגבס. כל החשמל. מעברר. מזגן. זה הקלוזט שהולך להיות פה הסליידינג דורז. חדר שני זהה. קופי. הבית שלך, אריאל ואילה. הנה אמבטיה, אחר כך כמובן מנקים אותה. פה הולך להיות הקיור, וכמו שראיתם כל ההארדוור ברמה באמת הכי גבוהה שיש. והסמנט בורדס, פה בשטחים הרטובים שמים סמנט בורדס, שזה בטון. לוחות בטון באזורים הרטובים. ופה כל הטרסס למעשה, כל המשולש הזה. נכנס פה איסוליישן, בידוד מאוד מאוד עבה, שהרבה מאוד קבלנים לא עושים את זה, ואז זה למעשה חוסך הרבה מאוד בעלויות. בעלויות של החימום קירור, כמעט ולא צריך להפעיל מזן, רק בימים שבאמת מאוד חמים. פה יש זכוכית, אבל אתם יכולים לראות פה את הבתים של השכנים. יש פה, קשה לראות, יש פה משחקים של ילדים. קשה לראות ולראות. וזה למעשה הבלוקים שלנו. יכולים לראות פה איך נראה הבלוקים, ממש כמו בישראל. בלוקים של בטון. ועוד פעם, למה אנחנו בונים מבלוקים של בטון? בידוד מרעשים, עמיד באוריקנים כמובן, אז הביטוחים הרבה יותר זולים. אין למעשה את כל הנושא של הטרמיטים, עלויות תחזוקה הרבה יותר נמוכות. כל הדברים האלה באמת יש לכם יתרון מאוד גדול בבלוקים, ריסל וליו יותר גבוה. עוד פה את החשמל לאיילנד, נחצב למעשה. בתוך הבטון. זהו, מזגנים. נראות הדלתות מאוד יפות.
פה למעשה יש לכם את הספטיק טנק, נכנס בתוך האדמה. הספטיק טנק זה למעשה במקום הביוב, אבל בלייק פלאסיד יתרון מאוד מאוד גדול. אנחנו לראות את שאר הבתים שלנו. יתרון מאוד גדול שיש פה מים של העירייה, מים הרבה יותר איכותיים. לא, אנחנו יכולים לראות, שמים את המחולה לכל הזבל, לכל האשפה, וכל השכונה פה, זו שכונה שאנחנו בנינו. יכולים לראות פה. 1, 2, 3, 4, 5. מעל 50 בתים פה בלייק פלאסיד. זהו חברים, נדלן עושים בשטח או שלא עושים בכלל. אני עושה את הסיבוב הזה כל שבועיים, ואנחנו עוברים ממש לגור פה במאוד קרוב. נדלן עושים בשטח, אנחנו הולכים לגור פה ממש קרוב לשכונות. אנחנו כבר 15 שנה בארצות הברית, עושים נדלן ברגליים, עובדים ישירות, אנחנו הקבלנים הישרים, עושים לכם את הניהול, עושים לכם את כל העבודה, חוסכים לכם פערי תיווך, וזהו, מורידים לכם את העלויות עם הכוח של הפורום שלנו, זה היתרון. 19,000 איש בפורום, למעשה מורידים לכם את העלויות, שתקבלו באמת את החומרים, כמו שראיתם, חומרי גלם הטובים ביותר, רמה הגבוהה ביותר, במחיר הטוב ביותר. זה לחברים, שיהיה בהצלחה, ליאור לוסטיג, נדלן ולעניין. All right guys, we just finished showing some inspection and walkthroughs, and one of our employees just got stuck here in the car, so we're gonna go help him. But thank you for joining us. In 1,000 feet, turn right onto Placid Court. שבנינו 35 בתים בלייק פלאסיד. יכולים לראות פה, זה הבתים הישנים יותר. אנחנו למעשה עשינו פה בנייה בהמשך. חברים, פה בלייק פלאסיד, הנה שדה תעופה, פה ימינה. פה זה חלק מהשכונות. In 1,000 feet, turn left onto Aleutian Street northeast. הרבה מאוד ספורט ימי, הרבה חבר'ה שבאמת גרים פה, אוהבים את כל האגמים שיש פה, 120 אגמים. איזה בתים יפים. כל אחד מהבתים שלנו בבנייה. אתם יכולים לראות פה את הסירות. Continue on Placid View Drive for 2 miles. בעלי בתים פה שמים את הסירה בחוץ, לוקחים אותה מאחורה בטריילר, הולכים לאגם. בואו נראה פה את האגם. מביא פה את הסירה שלו ככה לאגם. תראו איזה אגם יפה. איזה כיף, מוריד את הסירה לאגם. זה אחד מהאגמים פה, לייק פלאסיד, אגם הגדול. סנועי ים, ספורט ימי, תראו איזה טבע. תראו איזה מדהים. שזה אנשים גרים פה. מדהים חברים.
Hi guys, so this is the lifestyle in Lake Placid. You can see it's so beautiful. Here are some jet skis, the water, music, and of course the boats coming into the lake just for having fun. Music in the background. To enjoy the weather. It's 8 p.m. now and there's still light. I'm still with my short sleeve shirt. Right now in New York, it's frozen, it's snowing, and right here in Florida, Lake Placid Lake, it's so beautiful. The beautiful lake, it's huge, it's like an ocean. You don't need to go to the ocean. You can just do some jet skis here. You can see some over here. And this is what people here like to do. Taking the boat inside the water, enjoying life. Beautiful boat. תוריד את הסירה לים, לאגם הגדול של לייק פלאסיד. You can see all of the brand new roads. Every time they build a different section in Lake Placid and they're redoing the roads. You can see here, everything new. RVs, recreational boats, jet skis, beautiful lake. There's another boat. Jet ski. And now we're going to the winery. Lake Placid is the wine capital of Florida. You can see the orange trees here. Beautiful. It's also the caladium capital of the world. Like right here, they produced 96% of the caladium. Caladium is the flower you buy in Home Depot and all of the other shops during Christmas and during holidays. Here is also the camp and conference area. Head south on Lake Placid Circle. Here's the railroad. Turn right onto US Highway 27 South. It takes you both to Miami and to Orlando. Right here in Lake Placid. Hi guys, many of you doesn't know it, but Lake Placid is the capital winery of Florida. You can see here all of the vineyards. Look at it, it's beautiful. All of the vineyards. The winery. Completely beautiful. They produce the best wine here. This is not the season now, but all of this is the winery. Let's take a look. Hi. Beautiful. See the tropical winery. So all of this is produced here?
Yeah? Wow. For how many years did you do all of that? 3 years and a half. Yeah? Nice. Wow. It's beautiful. Cool. See all of this in Lake Placid, simply amazing. People come here, see, eating some cheese and wine, just having fun. This beautiful winery, look at it, it's huge. Beautiful. חברים, הרבה לא יודעים, אבל לייק פלאסיד זה בירת היין של פלורידה. יש לנו פה את הוויינרי המדהים הזה, נראות פה. פה למעשה היקב. אנחנו נראות פה. פה למעשה גדלים הענבים. כל זה לייק פלאסיד. Tropical winery. יש לכם עוד הרבה מאוד יקבים פה. היא גם בירת הקלדיום, שזה הפרח הכי נמכר בארצות הברית. גם היין. וגם הרבה מאוד תעשיות נוספות, גם המרוצים, גם הגולף, גם שנוי ים. בקיצור, זה המקום. Hi guys, just got into Highland County and there's a brand new casino that's been opened up here and bringing lots of jobs and money into the county. It's the second largest migration county in Florida right now. A lot of people migrate to here. 56% are coming from Miami. The rest are from the north. Lakefront Estates. See the lakes. Campground, here you have an RV park. Some shopping area. Winn-Dixie supermarket, one of the biggest chains here in Florida. Manufacturing, diner, restaurant, trucks, here's the gas station. Florida's capital, the flowers capital. Here's another lake in Lake Placid. You can see how beautiful it is. You also have the railroad taking you to Orlando and Miami. Ace Shopping Center. More shopping. Shopping. You have everything here. Everything that you need, you have here. Real estate office. Wendy's. McDonald's.
grill house, Lake Placid Marine, animal clinic, more shopping, O'Reilly Auto Parts. You have Walgreens here, which is a pharmacy, and you have CVS right in front. And of course, you have jet skis going to the water. People here love it. You have here a clinic. More shopping, Pizza Hut, Dollar Tree. This is crazy, so many things, save a lot. Tractor Supply, more shopping, Family Dollar. More gas stations, Wawa, T-Mobile, H&R Block, Dunkin' Donuts, Design and Decor Store. Lighthouse. Lighthouse. You have a lighthouse? So guys, you have so many stores here and industries here in Lake Placid, everywhere. Every time we come here, we find new shops, we find new development. And you know that D.R. Horton and Lennar are coming into Lake Placid and they're gonna build more than 300 houses for homeowners in the 400,000 mid-range price. So all of our houses that are low 200s are gonna go up in value basically because of that. So all of our investors are waiting for that. H&R Block, Wawa, Subway, more shopping, Taco Bell, you have everything here. Another big supermarket, Hibachi Express. What is that? Oh, Publix. You have Publix here, the biggest supermarket chain. And more lakes, 120 lakes, simply amazing. It's getting dark now. You can still see the lakes. More shopping here and so many boats. See the storage for the boats, crazy. So many boats. Another gas station right here. Hotels, Holiday Inn, business center. New roads, all of this is brand new. This is for the train. Here's the Lake Placid Government Center. So this area keep on growing all the time. You have the water sports, you have the golf, you have the racing. You have shopping, you have wineries. And people here love all of the water sports. And you still have nature, lots of orange trees all over. There's still plenty of nature. Thank you.
אגב, תוך כדי את יכולה לעשות לי גם תמונות. היי ג'יימס, אנחנו נעשה טור לבית lights, by the way, turning on by themselves at night, they have sensors. We did all of the grass around all this neighborhood. It's a neighborhood that we built. You can see around 50 houses in the back, all of the plants, and you also have here an automatic system. It just turned on. You can take a look for watering the plants. Here we're going to keep the lockbox for you, so you know if you want to leave the keys to your kids, let's get in. First of all, you can see the hardware. This is very high quality, black hardware all over. Hey Mary, welcome to your new house, the gold model in our neighborhood. See the neighbors here. This is already rented. From model all over. We're gonna be right here. Everything here is stucco and bricks. The bricks make our house very low insurance because it's hurricane resistant. No termite isolating from heat and cold. We created a beautiful garden for you. With sprinklers turning on automatically, all of the grass is installed. They're keeping the windows for you if you want to leave a key for your kids. You can see beautiful windows with a net right here. Let's go inside. So right here we added sockets outside for you if you want to do barbecue or anything outside. You also have the back. And you can see all of the flooring. Hi John, I want to welcome you to your new house. Right here in Lake Placid. This is the premium model that you chose. Brand new roof, of course, others here. All the brand new garage with a garage opener. We're gonna see it from the inside. Right here, you have lights with sensors. These are turning on automatically at night. In the back, all of your neighbors. We built the entire neighborhood here, around 50 houses. All of the plants automatically turning on all of the water plants. We created the entire plants here for you. All of the grass and all of the entry to the house. Let's get in. Right here, we're keeping the lockbox for you. You can leave a key for your kids, things like that. That's the name. So all of this flooring is basically porcelain. Porcelain is the very, very strong material. Usually it's only being done in the kitchen, but you're gonna see it all for you. Hi John, welcome to your new house in Lake Placid. You chose the premium model. Let's take a look. Of course, everything brand new. The roof, the gutters, the house is covered with stucco, and this is your garage, of course, with the garage opener. We're going to see it from the inside in a second. Right here, you have lights that are turning on automatically. Lights. And here, we added an entire garden for you with automatic sprinklers system that is being turning on every day at night, and a nice palm tree. And going house, a big window with a net and electric socket right there for barbecue and whatever you need. Here we are keeping the lockbox for you so you can keep the keys for the kids, things like that. Let's go in to the house. First of all, I want to show you the hardware. All of this very high level material, black metal, and the doors, solid wood. Here you can see the fans, three different colors, everything comes with a remote. You can change the colors, every time you change to a different color. And of course you can turn on the fan. And you can see
the lights all over the house. You have the LED lights all over the kitchen and the AC system. Okay. And of course the thermostat right here and the AC. Let's take a look at the garage. So first of all, take a look at the flooring. Brand new, everything covered. Right. You have the garage opening here with a remote. Garage goes up, electric, and what usually Tesla doesn't give you is brand new washer and dryer right here. In the premium model, you have the water heater right here outside, and the AC system, everything right here in the garage. Good man. You have many years of warranty on this system, one of the best in the market. And the water heater, let's take a look at the house. First of all, this flooring, porcelain flooring, very, very strong material, shiny. It's gonna bring the value up of the house, of the rent, and also the maintenance for your tenant. Usually builders like D.R. Horton and Lennar giving you carpets in the rooms and maybe very basic tiles in the kitchen. We are giving you very high level of the flooring. You don't need to change it every time the tenant change. This is a waterfall granite mansion. You can see the matching between the granite, okay? The pattern matches and it's a waterfall. This is beautiful. And the Thai kitchen is two-color kitchen. You can see the colors, white and brown. And a double sink, stainless steel. And very high level of faucets that you can push out. You have 1, 2, 3, 4 electric sockets. All of these are carpenter made, much better quality than what you're gonna find in Home Depot, the white shaker that a lot of other builders are using. This is gonna last you many years, 20 years. You have here the dishwasher. The stove, it's not one of the basic stoves that you're gonna have, like the metal on top. This is all glass. Everything matching stainless steel Samsung. Right, you can see everything brand new. Lots of storage. And also in the island, first of all, you have electric in the island and you have storage. Plenty of storage right here, all over. This fridge, it's a double fridge. Frozen food, regular food, 36 inch. And for all of this, besides having 1 year warranty with us, as the builder, you also have warranty for Home Depot, 5 years, for all of the matching appliances that you're getting. This is, of course, the stove. Let's see right here. So let's move on. Let's go into the kids' room. First of all, I want to show you how many sockets, electric sockets, all over the house. You have so many. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. All over. Okay. This is, of course, your AC. And thermostat, by the way, your thermostat is not gonna work too hard because here in the classes, we have very thick isolation and foam, which we made a video in another house. You see all of the foam isolation inside the classes. So basically, most of the year, your tenant will not even need to turn on the AC. The fans will be enough only when it's really hot. It's gonna be needed. All of the house is made by brick. The good thing about brick, there's no termites. Termites is a major thing in Florida.
also in other states. Hurricanes, our insurance is very, very low. What, an hour from here to the shore, they're paying every month $500, we pay per year. The maintenance, you can see very low, vacancy very low. Why? Because tenants like to have brand new houses. Here in Lake Placid, 76% of the houses are homeowners. There's not much rentals, so we get many applications for rent, and we have no competition because there are not many new houses to compete. The management is very low because our management doesn't take placement fee. It doesn't take the $2,000. Welcome to the new house right here in Lake Placid. It's, of course, everything brand new. All of the stucco is ready, painted, all of the beautiful windows. We planted all of these beautiful flowers for you. You also have an automatic sprinkler system. All of the pathway to the house, roof, everything new. We kept the lockbox so you can leave a key for your kids if you like. You have grass all over. We built the entire neighborhood here. You can see your neighbors right there. This is ours. All of this street, all over 35 houses. Let's go inside. Here we gave you a socket if you wanted to barbecue. You have one also in the back. There's some echo. Let's open the door to the backyard to prevent some echo, right? So first of all, I wanted to look at the flooring. Most builders, even D.R. Horton and Lennar, will give you cheap carpets, maybe some basic tiles in the kitchen and living room area. Here you have this beautiful porcelain tile. These are very strong, just in case a kid drops a knife or a glass. This is not gonna break, okay? All of the closets here, very high level. This is not a cheap white shaker that you get in Home Depot. This is all carpenter made. Very, very high level and durable. You can see all of the countertop here. Beautiful. The stainless steel sink here, double sink. This faucet, you know, it's a very high level that you can extend. And also, of course, you have here all of the installation of the water, everything TVC, very high level. This is your dishwasher, everything Samsung with 5 years warranty. Here is your stove, everything matches. It's not one of the basic stove, everything here is glass top. And of course your microwave, plenty of storage, and 36 inch double door fridge, frozen food, regular food. Right here, everything Samsung. So I want to show you here, this is where in the gold model you're placing. You can see some materials here that will be removed. You have hookup here for washer and dryer, right here in next to the kitchen. And here you have easy access to the water heater and the AC, Goodman ACs with warranty. Of course, you have 1 year builder warranty, but you also have manufacturer warranty for everything, for the water heater, for the AC, and all of the appliances here in the kitchen. Right here you have the fan, you have a remote, you have three different colors, you can switch between the colors, you can turn on the fan at different speeds, everything with the remote. You have lots of electric sockets, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, more than 10 electric sockets everywhere. This is your thermostat. Now, the thing is,
We are building the houses with very high insulation. If you're going to take a look, we have all of that. We did another video about it. All of the trusses here, basically, you have foam isolation right to the roof. So basically, you're not going to need many days of turning on the AC. Usually, the fan will be enough. You still have the AC here, but most of the days, the temperature is going to be kept low because of the very good insulation, both because it's built from bricks, okay? It's not just sheetrock that the surrounding. It's not just sheetrock and wood, so no termites, very good insulation, and again, very good against hurricanes. So basically, your insurance here for 1 year is like $500. When you go 1 hour to the shore, this is how much you're going to pay a month. Okay, so what will you pay here for 1 year? You're going to pay there for a month. The taxes are very low here, just $150 a month. The management is very low because with our management, you don't need to pay placement fees. So it's below 5%. You don't pay when a tenant changes. And also the vacancy is low because it's a brand new house. There's no many brand new houses in this neighborhood. So tenants stay way longer. The maintenance is low because you have 1 year builder warranty and everything is brand new. Okay. So you have all of these lights, LED lights all over, okay, for plenty of lights. And of course you have the fire alarms in every room. You can see the quality, of course, of the doors and everything. So let's take a look at the kids area. So right here you have two identical rooms. Let's go to the first one on the left. You can see the fan, same thing, changing colors. You have many sockets here as well. 1, 2, 3, 4, 5 end cables. You also have a stopper to the door here. Many times the door causes a hole in the wall. Okay, and you have electric behind it, right here. And you have a very big closet. Here, we're going to install a shelf, so plenty of place for your child, for a bed, playing area, and closet, and a very big window to the outside, and a very big backyard to play. By the way, the lot is 10,000 square feet, as you know. In the gold model, you have right here the electric box. Everything is being controlled here in the premium model. חברים, בזמן האחרון מגיעים אלינו מלא משקיעים מתאילנד, דרקונים. נפתח פה סניף. עוד פה. זה חלק מהפרופרטי מנג'מנט שלנו. החלטנו להגביר את השמירה ולקחת פרופרטי מנג'מנט תאילנדי. מה קורה פלפילון? הבחור הזה היה איתנו בקרוז וזה היה all inclusive. רואים מה קורה? זה בחור שלא השקיע, עכשיו הוא עצוב. Garden for you.
system that has been dirty home every day. Not really nice. All the time. Here we're keeping the lockbox for you. Keys, things like that. Let's go in the house. First of all, I want to show you the hardware. All of these very high level material, black metal, and the doors, solid wood. Here you can see the fans, three different colors, everything done with the remote. You can change the colors every time you change the different color, and of course you can put it on the fan. And you can see the lights all over the house. You have the LED lights all over the kitchen and the AC system. Okay, and of course the thermostat right here and the AC. Let's take a look at the garage. First of all, take a look at the flooring. Bringing everything over. We have the ground light opening here with the remote. Garage comes on up. Electric and, but usually in the past years, is brand new washer and dryer right here. In the premium model, you have the water heater right here outside. And the AC system, everything right here in the garage. Good man. We have many years of warranty on this system. One of the best in the market. And the water heater. Let's take a look at the house. First of all, this flooring, porcelain flooring, very, very strong material, shiny. It's going to bring the value up of the house, of the rent, and also the maintenance for your tenant. Usually buildings like Pierre Porter and Lenora giving you carpets in the rooms and many very, very nice tiles in the kitchen. We are giving you a very high level of flooring. You don't need to change it every time then you change. This is a waterfall granite mansion. You can see the matching between the granite, okay? The pattern matches and it's a waterfall. This is beautiful. And the tile kitchen is super kitchen. You can see the colors, white and brown. And a double sink, stainless steel, and very high level of faucets that you can push out. You have 1, 2, 3, 4 electric sockets. All of these are carpenter made, much better quality than what you can find in the Home Depot, the white shaker that you want to find the builders are using. This is gonna last you many years, 20 years. Here. The dishwasher, the stove, it's not one of the basic stoves that you can have, the metal on top, this is all glass, everything matching stainless steel, Samsung. Lots of storage, and also in the island, first of all, you have electric in the island, and you have storage, plenty of storage right here. All over this fridge, it's a double fridge, frozen food, regular food, 36 inch, and for all of this besides having 1 year warranty with us together, we also have warranty for Home Depot, 5 years for all of the matching appliances that you're getting. It's of course the stove. Right here. So let's go into the kitchen. First of all, I want to show you how many sockets all over the house. So 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. All over. This is, of course, your AC. And thermostat, by the way, your thermostat is not going to work too hard because here in the classes, we have very big isolation and fold. We should make it bigger in another half. You see all of the fold isolation inside the classes. So basically, most of the year, you're not, your tenant will not be able to turn on the AC. The fans are going to be not only when it's really hot, it's going to be needed. All of the house is made by brick. The good thing about brick is no termites. Termites is the major thing in Florida, also in other states. Hurricanes, our insurance is very, very low. Once an hour from here, I'm sure that when you have $500, you're paying per year. The maintenance, you can see very low. Maintenance very low. Why? Because tenants like to have very houses. Here in Lake Placid, 76% of the houses are home owners. There's no much rentals. So we get many applications for rents. And we have very low competition because there are not many new houses to compete with. The management is very low because our management doesn't take place in it. אני אשר, אם נכנסת אתה לא יכול לצאת. למה אני אשרות
I guys see the strong connection between Florida and Israel. Holocaust Museum Memorial and the flag. Israeli flag. Israeli scouts here is huge. Thousands of people. Am Yisrael Chai. טוב, אתה יודע מי זה פה? ארנולד שוואצנגר, The Terminator. היי גייז, everyone that been looking for new construction and loans, I'll be back soon from Florida. Meanwhile, hasta la vista, baby. אומר חברים, אם אתם מחפשים הלוואות, אני כרגע בבתים שלנו בפלורידה, but I'll be back. אהלן חברים, אני חייב לדווח לכם מפלורידה, באורלנדו יש מכת עכברים מטורפת, המון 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 עכברים, ופשוט לא נגמר. אני לא יודע אפילו איפה להתחיל לתאר לכם את התופעה הנוראית הזאת, שפשוט הכל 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 מוצף פה בעכברים. עכבר, עכבר, הנה העכבר הגדול ביותר. פשוט מכת עכברים, מטורף. רואים, תיזהרו, השקעות באורלנדו, תצפו לעכברים, ויש גם ברווזים, גופי ומיני מאוס. יאללה חברים, שיהיה לכם בהצלחה. No. Also it's like a lamp. חברים, אנחנו בתוכנית הבישול שלנו, עכברים בקצפת. לוקחים את העכבר, שמים אותו בקערת דם. העכבר מדמם למוות. קיצור חברים, ככה לא להשקיע. אם אתם רואים יזם שזה מה שהוא עושה כל היום, לא להתקרב. כבר שראיתם את הדם בפעם הראשונה, הייתם צריכים להבין שזה לא נדלן ולעניין. אלה חברים, רק נדלן ולעניין. תלוו אתכם בפתחה להשקעות הנדלן שלכם. חברים, אל תתפתו לכל יזם שמפטר אתכם עם תפוח, כי הוא יכול להיות מכשפה. כנסו לנדלן ולעניין, תראו את יזמי השבוע ותדעו עם איזה יזם כדאי לכם לעבוד ואיזה יזם סתם מנסה לפתות אתכם. חברים, נדלן ולעניין. חברים, אז בואו תראו איך מוכרים לכם לוקשים. אתם רואים את אלה? זה חרבות לייטסייבר אמיתיות.
$349. אוקיי? ואז אתה אומר, יש את המשוגעים בדבר, שיקפצו ויגידו, וואו, איזה מציאה. זה חרב לייטסייבר אמיתית. אבל מצד שני, מוכרים לכם ממול $50 בלבד. קשקוש בלבוש מפלסטיק. אבל, בהשוואה ל-350, פתאום הקשקוש בלבוש ב-$50 נראה מציאה. אתם מבינים מה קורה פה? איך עושים עליכם מניפולציה? אל תיתנו להם לעשות עליכם מניפולציה. אוקיי, שמציעים לכם משהו בהשוואה למשהו אחר, או משהו שנראה יותר מדי טוב, too good to be true, או כל מיני חלומות של תשואה מובטחת, וכל מיני סיפורים. Don't believe them. Don't believe them. Go to Nadlan Forum, תעלו שאלה, ותעלו על התרמית הזאת מראש. הבנתם חברים? אל תהיו פריירים. אל תקנו לייטסייבר חיקוי, וגם לא מקורי. תקנו לייטסייבר שעושה לכם תזרים מזומנים, שזה נדלן בארצות הברית. לחברים, שיהיה לכם בהצלחה, אוהב אתכם, ליאור לוסטיג, נדלן ולעניין. היי חברים, מי אמר שהחיים זה לא סוכריה? יאללה, תגיעו להשקעות נדלן, תעשו הכנסה פסיבית, וגם החיים שלכם יהיו סוכריה, נכון? נכון? הם. יאללה חברים, החיים זה סוכריה, תשקיעו נכון, תגיעו להכנסה פסיבית. תהנו מהחיים. תשקיעו נכון, החיים יהיו סוכריה. בהצלחה. אה חברים, כדי להבקיע עסקאות נדלן מנצחות, אתם צריכים שחקני מפתח לצדכם. אה חברים, אתם לא מכירים? שחקן המפתח החדש שלנו. היי. חברים, כדי לנצח את המשחק, תעבדו עם שחקנים, מספר אחד, דברו איתנו, נדלן ולעניין. חברים, כדור הארץ גדול והשקעות מעבר לים נראות לכם מפחידות. אז בשביל לחצות את הגשר בבטחה, דברו איתנו, נדלן ולעניין, ונעזור לכם לחצות את הגשר להשקעות נדלן מעולות מעבר לים. דברו איתנו היום, נדלן ולעניין. חברים, השקעה בנדלן זה השקעה שכולל בתוכה הרבה מאוד מרכיבים קטנים, ממש כמו גלגל שיניים. כל המערכות צריכות לעבוד יחד. אז אם אתם רוצים שכל המערכות יעבדו לכם ביחד בהשקעת הנדלן הבאה שלכם, דברו איתנו עם נדלן ולעניין, ונדאג שהכל יתחבר לכם להשקעה מעולה ומבטיחה. יאללה חברים, נדלן ולעניין.
היי חברים, אני רוצה לספר לכם על כל הסוחרים האחרונים שלנו, כל הסנואובירדס מקנדה וניו יורק נוערים בהמוניהם וסוחרים את הבתים שלנו לשנה שלמה. תראו איזה תור של סוחרים מטורף. חברים, כל מי שדואג לסוחרים בפלורידה, יש לכם פה כמויות של סנואובירדס שמגיעים. יאללה חברים, תתחיל לעבוד, לעבוד, לעבוד. בהצלחה, נדלן ולעניין. Hey guys, we have crazy amount of renters coming from New York and Canada. All of the snowbirds are piling in to our properties. It's simply crazy. There are so many of them. They're just flying in the hundreds, waiting in line to rent our houses. So guys, this is the time to start investing. All of the snowbirds are already flying in. So make sure you get all of these properties in line today so all of the renters can fill in it. Bye guys, people are flying with roller coasters to get our properties rented. So, let's get going. במקום לפחות מהקרישים שבנדלן, בואו לשחות עם הדולפינים! Guys, instead of swimming with the shark in real estate, join the dolphins! My name is Moreau. Alejandro is a bottlenose dolphin. Years old! After today... Use their powerful tails to reach speeds of up to 22 miles per hour. They can also use those powerful tails to get a better look above the surface and get all the way up and out of the water. Engaging our dolphins, both physically and mentally, allows us to give them the best care possible and provide exceptional animal welfare. Through this...
a chance to get up there and have a little bonds and relationships with the animals that we take care of here at SeaWorld. Just like the one that you are going to be meeting. And look at that, he's coming on over right now. But in order to do so, you gotta get a little bit closer. Let's take a few steps up here. Maybe a couple more tiny ones, all the way up to that 24-foot drop-off. There you go, Riley. Now, just like how when you and I met and we shook hands, that's a great way to introduce yourself. So, Riley, you're going to take this hand, stick it out, he's going to come up, and you're going to shake his flipper. Now, Riley, meet Phil. Phil, meet Riley! Very nice, Riley! Amazing! Now, why don't you feed us some fish? You can stand up and you can call. Here you go. You got it! You can do it! Yeah! There we go, let's do another. Awesome, have one more. Very nice, Riley, you just fed a dolphin. That was amazing. Oh, really, really fast. Really, really fast, Riley. Can I look, you're washing your hands with those fish guts, and then you're just gonna dry them up. It is gonna be a long trip back to the hotel tonight, Mom. Now, Riley, you are doing amazing, and as is Phil here. Now, Phil actually enjoys some nice soft touches. So now that you kneel down on the floor, like a dolphin. Well, he definitely does feel like a dolphin. Scratches. A lot of times around that dorsal bit. Oh, my goodness, Riley. I think you found a tickle spot. I think he is trying to tell us we are not going to win at a splashy game with a dolphin today. All right, Riley, how about let's take things up a notch. So you are going to ask that when he comes back over, we are going to spin that arm around in a big circle. Are you ready? A little bigger. I think he saw you, Riley. Check it out. This is for you. Together, help dolphins, all of us investors, avoid the sharks. חברים, פוחדים לעשות את הצעד הראשון? תעלו איתנו על הרכבת ולא תפחדו יותר, נדלן ולעניין. חברים, תתחילו להשקיע ותסחו עם הזרם. זרם ההשקעות שלא פוסק. גם אם אתם נראים קצת מוזר. גם אם אתם הברווז הכי מוזר בשכונה, זה עדיין לא צריך לעצור אתכם מלייצר לעצמכם הכנסה פסיבית. תקפצו לאגן, תתחילו לשחות עם השקעות נעולות, עם נדלן ולעניין. על החברים, שיהיה בהצלחה. Yeah, we left me now.
blue blanket. החיים זה גלגל, פעם אתה למטה ופעם אתה למעלה בגלגל של החיים, גלגל ההשקעות. תדאגו שתהיו למעלה יותר מה שאתם למטה, ואתם יודעים תמיד, תפנו לנדלן ולעניין ונדאג שאתם תהיו רק למעלה. נדלן ולעניין זה מצוין. חברים, אל תפחדו לקפוץ למים בעולם העסקים וההשקעות. לימודים, השקעות וכנסים. תיכנסו עכשיו, כי נדלן ולעניין, זה יצא מצוין. Hi guys, you know, life is like a wheel. One time you're down, one time you're up. Contact נדלן and we'll make sure you're always up the wheel. So guys, contact נדלן, it's gonna be just fine. Hi guys, I want to tell you, I have this issue. I got this tenant, I don't know, he stopped paying, and I don't know, he has having parties all day, and it's been crazy. And I came here to the building. I'm gonna try and look at the window and see what's going on with him, and maybe you guys can tell me what to do. So this is the building. And this is the guy. Are you ready for that guy's schedule? I think he's on drugs or something, I don't know. He brought a cow into the building and the robot. So guys, if you have any recommendation on what to do on this case, I'm not sure how to evict the cow. But you know, I gotta solve this issue. So I gotta restore the building to its original condition. So if you guys wanna learn how to get not to get such tenants into your property, come to נדלן and it's gonna be just fine. אהלן חברים, אתם יכולים להסתובב במעגלים כל היום אחרי עצמכם, או שתחפשו איזה קריש, דולפין. לבוא וללמוד ממנו ולעקוב אחריו, אז אלה חברים, תגיעו אלינו, אוהב אתכם, נדלן ולעניין. אלה חברים, רוצים להצליח בתחום הנדלן? חפשו קריש ותעקבו אחריו, תצליחו. אלה חברים, אוהב אתכם, נדלן ולעניין. Hey guys, in real estate there are big sharks that can bite you off. Better go with us and we're gonna protect you. Feeding up. Love you guys. Hi guys, I want to tell you, I have this issue. I got this tenant, I don't know, he stopped paying, and I don't know, he has having parties all day, and it's been crazy. And I came here to the building. I'm gonna try and look at the window
and see what's going on with him, and maybe you guys can tell me what to do. So this is the building. And this is the guy. Are you ready for that guy's statue? I think he's on drugs or something, I don't know. He brought a cow into the building and the robot. So guys, if you have any recommendation on what to do on this case, I'm not sure how to evict the cow, but you know, I gotta solve this issue. So I gotta restore the building to its original condition. So if you guys wanna learn how to get, not to get such tenants into your property, come to Nadlan and it's gonna be just fine. Hi guys, dive with us into the real estate investing world. We will guide you all the way with education, with financing, with great deals and conventions. So jump with us into the investment world. We will make sure that no shark is gonna beat you up on your way to passive income. How are you guys? I guess you won't believe it. I have this building and I have one of the tenants that moved into the garbage can. It's crazy. Look at it. Why don't you go scram to the booty truck and annoy Cookie Monster and Donner instead, huh? He just doesn't leave. Who's knocking on my door? It's crazy. He just stuck there. You're right, Fluffy. There does sound like a herd of elephants out there. Look at the neighbors. There's a penguin in one of my apartments. Whoever that is knocking, don't be grumpy. So guys, if you want to know how to avoid such tenants, come to Nadlan and it's going to be just fine. Hello, חברים. בעולם ההשקעות אתם יכולים להסתובב, להסתובב ולהסתובב סביב עצמכם. אתם צריכים איזה דג גדול, איזה קריש, לעקוב אחריו, שיוביל אתכם בפתחה להשקעות. תפנו אלינו לנדלן ולעניין. נדלן ו... נדלן ו... נדלן ו... נדלן ו... לעניין. לעניין. חברים, יש איזה סיפור עם איזה דייר, דייר מוזר מאוד. הוא הפסיק לשלם. כל הזמן מביא את החברים המוזרים שלו. שר שירים, לא יודע מה לעשות עם זה. חשבתי אולי אתם תוכלו, אני פה מגיע לבניין, אני הולך להסתכל מהחלון ולראות מה העניינים איתו. זה הבניין, הוא גר בקומה הראשונה. יש לו נמר, הוא הביא נמר לדירה. לא יודע מה לעשות, נראה לי אביקשן דחוף. אני לא יודע איך עושים אביקשן לנמר. אני לא יודע, אני לא יודע אפילו מאיזה עדה הוא. וזהו, תשמעו, אתם חייבים לסנן דיירים בצורה רצינית, למה שלא תכניסו כל מיני יצורים אדומים ונמרים. אתם רוצים ללמוד את זה נכון? תבואו לנדלן ולעניין וזה יצא מצוין. אהלן חברים, אל תשאלו, יש לי פה בניין שאחד מהדיירים עבר לגור בפח האשפה. לא יודע מה לעשות איתו, זה פשוט דוחה, פשוט דוחה. אני אראה לכם את המצב פה, לא יודע איך לפנות אותו. Whoever that is knocking, better be grouchy.
Leave me alone and get lost! Hey, why don't you go bother somebody else? I'm sleeping here! אתם רואים מה אני אומר לכם? נפקים לה על הראש. פשוט מטורף. כאילו פשוט נתקע שם וכל זמן אומר לכולם לעוף מהדרך. בעיה רצינית. לא יודע. אם אתם רוצים להימנע מתיירים שכאלה, בואו לנדלן ולעניין. יהיה מצוין. באלמנטרי סקול אפשר לראות פה את החבר'ה לכל... בית ספר באורלנדו, יש לו את המסקוט שלו, את הסמל. פה זה איק. No problem. יש לנו חבר שגר פה באורלנדו, החברה שלו עושה את כל המסכים האלה, מדליק. יש לו איזה 20 אנימטורים. באתי לעמוד בתור הזה מאחורה, איפה זה? ואז הבחור פה עם האדם אומר לי, רגע, אתה בכלל פריוריטי. איזה כיף. תור קצר. I was about to stand in the long line behind me, and then they say, oh, you're a priority. Cool. זה אחד משדות התעופה הכי עמוסים בארצות הברית. בתוך טרמינל, ראיתם כזה דבר? תראו. אמריקה! הפכתי בתיק הזה בטעות את כל הכלי רחצה שלי, הייתי בטוח שהולכים לזרוק לי הכל, כל המשחת שיניים, כל הדברים. מזל, זרקו לי רק את השמפו ואת הקצף גילוח שהוא חדש, ג'ילט, רק קניתי אותו מלא לגמרי, אבל כפרה יצאתי בזול מה שנקרא. Back to New York. But we made it. Yeah. It's our pleasure to welcome you to New York City by the local time. It's 10:30 seated with your seatbelt securely fastened and your carry-on items stowed until the aircraft is parked at the gate and the captain has turned off the seatbelt sign. Be careful when opening overhead bins as items might have shifted during flight. You may now use your mobile devices. Will you wait to download and use the flight? יש שלטים יותר יפים, זה בניו יורק. מה מנצח? שלטים של אורלנדו או של ניו יורק? מה את אמרת? חברים, פסל של דונלד טראמפ פה בניו יורק, נתנו חנרה בניו יורק. תראו, הנה, תראה, אני דונלד טראמפ, אתה רואה?
What? Hi guys, back to New York. They placed the statue of Donald Trump. Look at it. Wow, exactly Donald Trump. Cool. Look at this cool thing. You tell him what to throw, and it tells you which garbage it should go to. Okay. Show him the Lays or the phone. Show Lays. T4. What is it, Lace? Lace. Waste. Oscar. Yeah, I'm just going for that.